כל הדרמה, כל השוק, כל שוק האג"ח, כל שוק המניות, כולם חיכו לסיכום ישיבה אחת, ישיבת נגידי הפד, שבה אני לא אשאיר אתכם במתח אם לא ראיתם את שני הלייבים המטורפים שהיה לנו סביב זה. נגיד הפד, המרכ... הבנק המרכזי האמריקאי, נגיד הפד, ג'רום פאואל, עלה לדוכן או שחרר לפני זה את המסמך, שאמר בצורה מאוד ברורה, חברים יקרים, הקשבתי לכם, אפילו שאמרתי שאני רק מעלה בחצי אחוז, לא נותן לאגו שלי לנהל אותי. אמרתם 0.75, אתם מוכנים לזה? אתם מסוגלים לזה? אין בעיה, 0.75. אז כן, את היום הזה הכתיב ההמתנה לפני ומה שקרה אחרי השוק הריח כבר שזה הכיוון, וללא ספק היה ירוק. אנחנו נדבר על כל הדברים האלה, נדבר על המסמך, המכתב המוזר מאוד, שביידן, הנשיא האמריקאי, הוציא לחברות הדלק במקביל לנסיעתו לסעודיה, לערב הסעודית, נדבר על ניאו עם השקה חדשה. נדבר על עוד כמה חדשות, נטפליקס, וכמובן נדבר על תעודת סל אחת שיש הרבה אנשים פה שממש, ממש שמחים שאני סוף סוף אזכיר את המדינה הזו, שהרבה זמן לא הזכרנו אותה. חלק א', החדשות, חלק ב', נדבר על משהו סופר חשוב. אז אם הווידאוים לא עברו לכם, פשוט תלחצו חדשות. חלק א', לא להריץ, לא, לא, אתם יודעים, אני עושה עכשיו מגוון בפתיח כדי שיהיה לכם מעניין. יכולים לזה. קדימה, מתחילים. אז מה המצב חברים? תודה שחזרתם, וברוכים הבאים לכל המצרפים החדשים, כן, זה מיכה מאמריקה, אני, אני מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם, בשפה שרק אנחנו מבינים. וכל מה שתראו בווידאו זה הודעתי בלבד, הוא אינו המלצה לפעולה, הוא אינו ייעוץ פיננסי, אני רק דמות ביוטיוב שמנסה, מנסה לעשות לנו סדר בעולם האינפלציוני שבו אנחנו חיים. איפה המצלמה? איפה אני? מה קורה פה היום עם המצלמות? אז כן, בכל העולם משתוללת אינפלציה, והארצות הברית מתמודדת גם היא עם האינפלציה. ואם אתם רוצים לדעת יותר על אינפלציה, כמו מה זה אינפלציה, מה זה מיתון, מה זה כל הדברים האלה, לראות שידורים ישירים של כל הדברים האלה, אתם מוזמנים כמובן ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב, להירשם, להעביר את הפעמון להכול, לקבל התראות כשעולים הסרטונים, עולים הלייבים. וכן, חברים יקרים, אני מאוד מאוד נר... גאה, גא... נרגש, אה, שמח מאוד לשתף אתכם שגם יום שישי, בלייב המיוחד שעשינו, על מדד המחירים לצרכן, וגם בנאום של ג'רום פאוול, נאום המיוחד להכרזת הפד, הצלחנו לעבור את 1,800 הצופים בו זמנית. זה חד משמעית הופך להיות הערוץ הפיננסי הגדול ביותר במדינת ישראל, האמת די היחיד גם. Mm -hmm. אז תודה, תודה לכל מי שהצטרף, וכמובן, כל זה אם אתם רוצים לקחת לצעד הבא. אתם מוזמנים אלינו לדיסק אור דף שאנחנו מתעדכנים הרבה יותר מהר, ולא מחכים רק ללייבים האלה. בואו נסכם את מה שהיה במסחר. אתם זוכרים את הצבע הזה? S&P סיימת היום בפלוס 1.43%, הנאסדק בפלוס 2.5%, הדאו ג'ונס פלוס 0.96, והראסל פלוס 1.46. ויקס נחלש בצורה משמעותית יורד בכ-10%, עוד מעט נדבר על הוויקס כי יש לנו שאריות מלפני יומיים שאמרנו, שאמרנו שגפים בוויקס בדרך כלל נסגרים. ביטקוין כבר 21.900, כבר, בואו, היה פעם ב-60, כן? כבר. Uh, האמת, ברגע שהוא שמע שביל גייטס עושה לו שורט, הוא התחיל לעלות כלפי מעלה. מי שלא יודע, ביל גייטס uh, טוען שהוא לא עושה לו שורט, הוא רק טוען שביטקוין מי שמחזיק בו הוא טמבל. לכן אני משתמש רק במק, יכול להיות שזאת הסיבה, לא יודע. התאריום 1194, דלק נחלש ל-113, על רקע המכתב, על רקע הנסיעה של ביידן לריאד. Uh, 10 year ו-2 year, 10 שנים ושנתיים חזרו לשפיות שבה 10 שנים מקבלים תשואה יותר גבוהה מאשר השנתיים, זאת אומרת הסיכון של השנתיים ירד קצת, למה הוא ירד קצת? כי ג'רום פאוול נאם ואמר לכולם, חברים יקרים, אני הולך לטפל באינפלציה, התהפך העולם. מסנוור לכם את העיניים ואז חוזרים לוויק, שימו לב, הופה, הכל ירוק, חוץ מהאזור הזה שזה האנרגיה, דלק נחלש, האנרגיה נחלשה, בגדול, חזרנו, כולם גילו חזרה שוב את אמזון, את טזלה, את מייקרוס את אפל, ואחרי זה תשאלו את עצמכם, למה מיכה כל הזמן מדבר רק על המניות האלה? כי המשקיעים קודם כל ילכו לאלה, לאלה, אז נכון, אולי תמצאו איזה ארבע אותיות רנדומליות שבמקרה עלתה עכשיו, אחלה, אבל בסוף כשהמשקיעים אומרים לעצמם, לאן אני מעביר את הכסף דבר ראשון? דבר ראשון הם קונים פוזיציות בחברות האלה, כי זה חברות בטוחות יותר, זה חברות יציבות יותר, לא סתם, הן גם גדולות יותר בריבוע וגם הן באחוזים גבוהים יותר. אז זה לגבי, לגביהם. בואו נסתכל על הוויקס, הבטחתי לכם בווידאו הקודם, דיברנו על הוויקס, דיברנו על זה שיש לו gap, וגפים בוויקס נסגרים, נעביר את זה לקווים כדי שיהיה יותר קל לראות. הנה היה חור בשן, נסגר היום, נעצר על ממוצע 20, והתחיל לעלות חזרה כלפי מעלה. אני עדיין לא משוכנע שאנחנו סיימנו את העליות של הוויקס, אני כן חושב שבטווח הזמן הקצר יש סיכוי שהוויקס ימשיך ויחלש, כי אני כן חושב שיש לו שוק קצת קצת... הוא רוצה לעלות, והאמת, אני אגלה לכם סוד אתם יודעים מה, אני לא אגלה לכם, אני אקריא לכם את הסוד. הסוד הזה נכתב אתמול ב-10 בלילה, שלשום כשאתם רואים את הווידאו הזה, ב-10 בלילה. הנה, אתם ממש יכולים לראות יסטרדי. ואני כתבתי את הדבר הזה לקהילה שלנו, כתבתי, תשמעו, לאורך כל הערב ראיתי הרבה מאוד יוטיוברים וקבוצות פייסבוק שמשודרות פאניקה לקראת יום רביעי. אחרי שעברנו, היה לנו באותו יום אה, מעבר על 20 מניות, כמו שיש לנו כל יום שלישי. אחרי שעברנו מעל 20 מניות היום, והסתכלתי על עוד כמה עשרות, יש מלא גפים למלא, וכנראה מדד הדה-מרק, זה מדד שמשתמשים בו, מדד הרבה יותר מתוחכם, או אינדיקטור יותר מתוחכם, הגיע לנקודת קפיצה בטווח הזמן הקצר או בינוני אני לא רוצה להמר, אבל אני נכנס לישיבת הפט בתחושה, תחושה, לא ידיעה, שהשוק צמא לעליות לה בימים הקרובים. כמובן שההודעה תימחק, אם זה לא יקרה, כ אז כן, ראינו היום יום ירוק. היום הירוק, להערכתי, מסמל, לפחות בטווח הזמן הקצר, רגיעה של השוק. כי בעצם מה השוק רע למול עיניו? השוק רע למול עיניו, מצב שבו הפד לא מתקדם מספיק מהר למול אינפלציה משתוללת. והשוק שידר לפד, הגיע הזמן שתתעורר על עצמך. הפד, בתמורה, אמר, אין בעיה, אני מעלה ב-0.75, וכשהוא אמר את זה, זה הרגיע את השוק, והביא את השוק לנקודה שבה השוק אומר, סבבה. הכל בסדר. והנה בעצם סיכום של הדברים. ג'רום פאוול עדיין חושב שהוא יצליח להנחית את הכלכלה האמריקאית בלי לייצר מיתון. זה אני לא חושב שהכלכלה האמריקאית באמת מסכימה איתו, אבל לפחות הוא עדיין מדבר על דבר שנקרא Soft Lending, הנחיתה הרכה עדיין הוא לא להיכנס למיתון. לדעתי אנחנו כבר די קרובים למיתון אם לא במיתון, אבל זה באמת לא משנה הסמנטיקה של המיתון. בסופו של דבר מדינות שונות יתחילו לחוות את המשמעויות של העלאת הריבית בדרך אחרת, העלאת הריבית המשמעות שלה זה התייקרות משכנתות, התייקרות הלוואות, התייקרות הרבה מאוד דברים, מה שאומר יצנן הרבה מאוד ספקולציות, יעלה את מחירי הנדלן, מה שיקרר את, מחיר... את uh, הנדלן, מה שכבר קורה בארצות הברית, דה פקטו עוד מעט נראה את הנתון, ולכן יתחיל להשפיע על האינפלציה, כנ"ל לגבי, uh, זה ייצור מצב שבו המיתון שכן או לא קורה, או עליית הריבית יגרום לחברות מסוימות לשחרר עובדים, פיתורין, מה שיוריד את כמות התעסוקה, מה שייצר מצב שבו לא ישלמו לכל אחד, כל מחיר, מה שאומר כל אחד ואחת צריכים לשאול את עצמם האם בעבודה שלהם הם בחלק התחתון או בחלק העליון, כי מה לעשות, יהיו סבבי פיטורים, זה לא איזה, זה, אני מצטער שאני אומר את זה, אבל זה מה שיקרה, אה, כדאי שתדעו. וכן, ג'רום פאול, הולך כל הכוח, אומר לא מעניין אותי כלום, ולכן מעלה ב-0.75. יותר מזה הוא אומר שיש סיכוי. די סביר כרגע, שגם בפגישה הבאה, ב-27 ליולי, תרשמו את התאריך הזה, 27 ליולי, הוא יעלה שוב ב-0.75, הוא לא מוריד את זה מהשולחן, הוא יעשה הכל, כדי לטפל באינפלציה, כי הוא אומר, זה מה שכרגע תוקע את, ה את הצמיחה, אנחנו צריכים להוריד את האינפלציה כדי לחזור לצמיחה. דרך אגב, סטטיסטית, אם זה יקרה, אנחנו נראה שנים מעולות בבורסה בהמשך, אנחנו נחווה תקופות קשות, כמו שאנחנו חווינו בחודשים האחרונים, אבל שנים הבאות, כל מי שעכשיו, באמת, כל מי ש... אומר או אומרת, טווח ארוך, באמת טווח ארוך זה שנים? אנחנו נהנה מתשואת יתר. אז כן, כן, זה מה שהיה היום, מה היה לי פה לספר? לא, לא רלוונטי לזה. אוקיי, זה ה 0.75 מעלה, מתכנן לעלות לפחות ב-0.75 פעם, בין חצי אחוז ל-0.75 פעם הבאה, אם צריך אחוז הוא יעלה. לא מטריד את ג'רום פאול, אין אגו, הוא רוצה לטפל באינפלציה. בואו נחזור אחורה. בבוקר, לפני כל הדרמה הזאתי, או כמה שעות לפני, העליתי את הסקר הזה, וכן, מסתבר שהצופים, אתם, הצלחתם לענות בצורה נכונה, אז מי שרוצה לעקוב אחריי בטוויטר, איפה שאני מעלה הרבה מאוד זקרים, איך נקודה סטוקס, אתם מוזמנים, תעקבו. התקופה האחרונה, כל הירידות, ואנחנו מרגישים את זה בתיקים, יצר מצב שבו אנחנו נמצאים בתופעה שנקראת Destruction of Wealth. נקרא לזה השמדת הון, השמדת ההון הגדולה ביותר שקרתה אי פעם. למה השמדת ההון הגדולה ביותר? כי בעצם אם הבורסה הלכה ועלתה, אנשים צברו יותר הון, ובגלל הירידות, למה הון? לכן כל פעם, שאני, כל פעם שאני אומר לכם בלייבים, לכל מי שמתלהב שהשוק יורד או קורס או כל דבר אחר, אני אומר, אחלה שאתם עושים טרייד שורט, אבל בסוף כל הפנסיות, קרנות ההשתלמות, כל הדברים האלה נפגעים, זה בדיוק הקו הזה. התקופה האחרונה יצרה את המצב אולי הכי קיצוני, ש... לא אולי, מצב הכי קיצוני ברמ� שקרה אי פעם, של מה שנקרא Destruction of Wealth, או Wealth Destruction, שזה הרס ההון. והרס ההון זה משהו שאף כלכלה לא רוצה שיקרה, אף, כמובן, פוליטיקאי לא רוצה שזה יהיה במשמרת שלו, וגם אף, נגיד, לא סתם מנסים לטפל באינפלציה כמה שיותר מהר, כי אי אפשר להמשיך לתת, לתת לבורסה ליפול. כן, שמעתם את זה פה, בורסה לא נופלת, זה לא מתפקידה, היא עושה תיקונים, תיקון חזק יותר נקרא נפילה, תיקון קטן יותר נקרא תיקון, זה לא משנה, בורסה לאורך זמן לא... אף אחד לא יחתום על אירוע כזה, גם אם צריך לכתוב צ'קים. ביידן היום, על הבוקר שולח מייל לחברות הדלק, הנה המייל פה, אם אתם ממש רוצים, מכתב של כמה עמודים, שהוא ממש מסביר להם מה הוא חושב על מה שהם עושים, והוא אומר להם בגדול את הדבר הבא, הוא אומר, תשמעו, זה שפוטין עושה את מה שהוא עושה, זה פוטין. אתם? אל תגזימו, אל תהיו חזירים. אני לא מוכן שאתם תהנו מהסיעה, עכשיו אני אומר את זה כמו שהוא אומר, כמו שהוא כתב, אני לא מוכן שאתם תהנו מרווחיות גבוהה מדי. עכשיו, בוא נגיד זה ככה, לא בטוח שאני הייתי מנסח את המכתב בצורה הזאת, לא בטוח שככה הוא פונה ללב שלהם, בעיקר כשהוא לא פונה ללב שלהם, הוא גם לא מדבר עם חברות הדלק האמריקאיות, הוא לא מוכן, חלק מהבטחת הבחירות, יש מורכבות, פוליטיקה. אבל בסוף, הוא לא מצליח לרתום אותם לכיוון שלו, מה שאומר שה... בלאגן שיש בשוק הנפט, נכון, היום הוא נחלש, אבל לא נפטר. ואם הוא לא נפטר, זה אומר שניתן לו להיחלש עוד, ובעיניי יהיה הזדמנות טובה לאפסייד בהמשך, לא כרגע, בהמשך. מייקרו סטרטג'י שכל הזמן נמצאת בברייקינג, עומדת לפשוט את הרגל, עומדת לפשוט את הרגל, כל עוד הביטקוין חוזר לעצמו, היא תחזור לעצמה. ומייקל סיילור עוד אומר, אחרי כל עוד שנייה פשט את הרגל, הוא אומר, מה, זה תלוי בי, אני ממשיך לקנות ביטקוין. אין לי מה להגיד לכם, חוץ מזה, שאם אתם הגעתם לחלק הזה בווידאו ועוד לא נרשמתם, יש פה בתיאור של הווידאו לינק לכנס. יש ארלי ברד שעומד להסתיים בשבוע הבא ביום שני. נותן 15% הנחה, זה לא ארלי ברד. נדבר שם על מצב השוק, על עתיד הנהיגה האוטונומית, על טעויות של טריידרים, על בניית תיק השקעות ב-2022, חבל. אחרי זה תתבאסו שלא הייתם. ממשיכים. נטפליקס, נטפליקס בדילמה מאוד גדולה סביב המודל העסקי שלה. היא מתחילה לפעול יותר ויותר כמו חברת סרטים, עושה אירועים, עושה סוגרת הנגרים ועושה כל מיני דברים, מוכרת תקליטים, כן, שמעתם את זה פה, מי שלא יודע על מה אני מדבר, תיגשו ללייבי, אה, לייב, אה, הכרזת פד ולייב סיום, דיברנו על התקליט המיוחד, הארבעה תקליטים שקניתי שקשורים בנטפליקס, אבל היא כרגע בוחנת את כל המודלים שלה. אחד המודלים הוא, האם זורקים את כל הסדרה עושים אותה בשבוע מול שבוע, זוכרים? אסווארד אמונדורן. מודל השני מדבר על האם יש פרסומות, מודל השלישי כדי, לפ... כדי לצמצם בעצם את כל השיתופי יוזרים לא על בסיס מיקום. בקיצור, נטפליקס, בוא נגיד זה ככה, אם אתם מכירים את הנהלת נטפליקס, אם אתם תעשו גוגל על מנכ"ל נטפליקס, יש מצב שאתם תגידו לעצמכם, מדובר בבן אדם רציני, אני מתחיל לפתוח פוזיציה או אני מתחילה לפתוח פוזיציה. תחשבו על זה, זה לא ייעוץ פיננסי, אבל אני אומר לכם שלדעתי היא חזקה מאוד. ניאו, משיקה רכב חדש, שהולך להתחרות במודל Y, בדקנו את המרחקים, הוא קצת יותר קצר, בדקנו את הגודל, הוא קצת יותר זה, בדקנו את זה, אבל כן, הוא מתקדם בצורה שהיא. פורד מספרת שהאינפלציה הרסה לה את ה-Profit והאמת אנחנו יודעים את זה ואנחנו מדברים על זה הרבה בערוץ, לייצר רכב אבל להפסיד עליו זה לא פתרון, ופורד גילו שמה לעשות? הם לא תחרותיים, אז זה נורא נחמד שיש להם מוסטאנג חשמלית, אבל הם מפסידים כסף, ולכן הסמנכ"ל כספים אומר, עצרנו את המכירות, כאילו שאנחנו מפסידים את התחתונים. דרך אגב, לוסיד מפסידה, ריביאן מפסידה, פורד מפסידה, אז התחרות היא תחרות על כנראה מי מפסיד יותר, ולא מי מנצח את טזלה. ממשיכים. דקה. דקה. תשמעו את זה, כי הרבה שואלים אותי מה דעתי על אנליסטים, ואני לא, אין לי דעה רעה או דעה לא רעה, אני נותן לכם, אני משמיע לכם איך משקיעים אחרים, איך מנהלי ETFים, מתייחסים לאנליסטים דווקא בתקופה כזו. Look, in, a them, in, a in a bull market you don't need them, לא צריך אותם, in a bear market, שוק דובי, הם יהרגו אותך. למה יהרגו אותך? כי הם יעדכנו כל הזמן. וזה קשור לחלק ב' שאנחנו, הוא מיד יהיה אחרי או לפני, נדבר עליו, כי בעצם כל עוד אנליסטים לא מתקנים את הערכות הרווחיות, כל השוק כרגע מתנהל בחוסר ודאות, וזה אחד הדברים שמשפיעים עדיין עדיין על השוק. בואו נראה מה עוד יש לנו לספר פה, שוק הנדל"ן בארצות הברית, שימו לב בכמה עלה. ריבית על משכנתה ל-30 שנה, עלה בצורה דרמטית. אנשים מצננים את ההתלהבות שלהם, וברגע שהם מצננים את ההתלהבות שלהם, מחירי הנדלן התחילו לרדת, יש פחות שואווינגס, יש פחות סגירות, אנשים מתווכחים יותר, לא מוכנים לשלם כל מחיר. נדלן בארצות הברית בחולשה. אלה היו החדשות. מה יהיה בימים הקרובים, אני לא יודע. אני חושב שהשוק בעיקר רוצה רגיעה, רוצה להחזיר קצת עליות, רוצה להחזיר קצת הפסדים, כי אנשים הפסידו את התחתונים. אני רוצה להראות לכם... תעודת סל אחת, שלי אישית היא נראית, כמובן את הקהילה, כבר עדכנתי בזה אה, הבוקר, לי אישית היא נראית מאוד מעניינת, וזאת תעודת K-Web, K-Web היא תעודת אינטרנט, חברות אינטרנט סיניות, היא הייתה במגמה, אם נלך אחורה, היא הייתה במגמה יורדת, המגמה הזו החריפה, ובעצם כבר מאז 13 למרץ 2022 היא במגמה של שפלים עולים, בשונה מהמדד, אם אתם זוכרים, המדד נראה אחרת, זאת אומרת שהיא מייצרת... עוצמה מול המדד, אם תסתכלו מי שמכיר תבניות של מניות, יש לנו שפלים עולים, יש לנו שיאים עולים, ממוצע 150 אמנם עצר אותה פה, אבל היא נראה שהיא במבנה של פריצה, ואם זה נכון, זה אומר שכל ההחזקות של K-Web כנראה יתחילו לעלות, ואם אתם רוצים לדעת מה ה-K-Web holdings, אז אפשר לרשום את זה באנגלית וגוגל יתרגם את זה לבד, אבל אם אתם רוצים לדעת which stocks make up K-Web, אלה המניות שמחזיקות את K-Web. שימו לב, מניות אינטרנט סיניות, עוד שנייה אנחנו נראה אותן גם, הם טנסנט, אליבאבה, מייטאון, ג'יי-די, ביידו, כל אלה שאני מקלל בבוקר, פאפ דדי ואחרים. בקיצור, K-Web ברמה הטכנית נראית לי מייצרת התנהגות מאוד מאוד טובה ביחס למניות האחרות, בוא נראה לי יש לי פה את ההשוואה ל snp כן, ואם משווים אותה ל snp שימו לב, מחלקים את K-Web ב snp אנחנו מגלים שהיא מגלה חוזקה למול ה snp אז K-Web, תוסיפו אותה לרשימת המעקב שלכם, אני לא יכול להגיד לכם מה לעשות, אם לקנות או לא לקנות, למכור או לא למכור. אני אישית מתכוון להתחיל לפתוח פוזיציה בה, אבל אתם לא תדעו מתי, אם לא תצטרפו, לקהילה. אז כרגיל חברים, אם נהניתם מה שראיתם, אני ממש אשמח, תפרגנו בלייק, מיד יופיע חלק ב', בחלק ב' אני אדבר על הסיכון המרכזי שכרגע נמצא בשוק. וכן, כן, חשוב לראות אותו בעיקר אם אתם פנד... משקיעי פונדמנטלס, כי אם אתם משקיעים טכניים, הסיכון היחיד ש לייק, like, סאבסקרייב, ניפגש בלייב או בחלק ב', תלוי מה ראיתם קודם. עד הוידאו הבא, עד הלייב הבא, עד הכנס, שיקראו אוטוטו יאללה ביי.